קדוש, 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 אדוני צבאות. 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 האם סוף אור אל עליון. האם סוף אור אל עליון. האם סוף אור אל עליון. בשי אדוני אלוהי ישראל, מימיני מיכאל, ומשמאלי גבריאל, ומאחוריי רפאל, ומאחוריי אוריאל. ומאפוני אוריאל, ומאחוריי רפאל. ומאפוני אוריאל, ומאחוריי רפאל. ומאפוני אוריאל, ומאחוריי רפאל. בהראשי שכינאל, הללויה, ברוך השם, השם ברוך, אמן סלט, אמן סלט, אמן סלט.